שלום, ושמח להיות פה בוועידת הלאום של ערוץ 14. בהחלט, אירוע משמח, עוד רבות וטובות לפנינו. אני רוצה, בוא נפתח קודם בכותרת שלנו. הבוקר הצטרפת לצוות המסע ומתן מטעם הממשלה בבית הנשיא. ספר לי על המפגש שם. כן, יש צוות של הקואליציה, ואני הצטרפתי באמת לצוות, יחד עם הצוות הקיים. מהצד השני היו חברות וחברי הכנסת מיש עתיד, אורנה ברביבאי וקרין אלהרר, וחילי טרופר היה מהמחנה הממלכתי. אנחנו בעצם דיברנו, מה שנקרא, כל צד אמר את הדברים שכואבים לו. ואני חייב לומר לך שאני לא יודע להגיד אם, להגיד אם יצאתי מעודד, כי בוא, יש פערים והאתגרים הם גדולים. אבל מה שכן אני יכול להגיד לך שהוצאתי מהשיחה, ואני גם לא רוצה להיכנס למה בדיוק היה זה, בסוף נשמור את הרמה הדיסקרטית, הרגשתי שיש, באמת, האמת הייתה על השולחן, בוא נגיד את זה ככה, וראית את הפערים, הבנת את החששות, שידרת את הדברים, את הדברים שלנו מפריעים. אני עוד לא יודע להגיד, רחוקה הדרך, האם אפשר יהיה לגשר על משהו, אבל לפחות אם נתרגם את זה ל... האם יש רצון אמיתי בשני הצדדים, יכול להיות שכן. זו השאלה האמיתית. האם יש רצון אותנטי להגיע לאיזושהי הבנה, או שאנחנו משחקים באיזה משחק נדמה לי, טקסי, שיעזור לנו לעבור את תקופת החגים, ובסופו של דבר נשוב לאותה נקודה. האם אתה באמת מרגיש שבצד השני יש רצון אמיתי להגיע לא רק להידברות, כי אם גם לאיזושהי הבנה? אני יכול לומר לך, קודם כל, היו שם נציגים של שתי מפלגות, וכך גם אורית פרקש הכהן הייתה שם, אני לא זוכר אם הזכרתי את שמה. היו שם נציגים של שתי מפלגות, יש שונות ביניהם, אבל הם הציגו באמת מעין חזית אחידה. אני חושב, התרשמתי שבוודאי לחלק מהאנשים יש רצון אמיתי, זה חד משמעית. אני גם לא יכול להגיד לך עכשיו שמישהו בא ואמר, אני עם קווים אדומים, לא, השיח היה פתוח לחלוטין משני הצדדים דרך אגב. כולנו מבינים מה יש פה על הכף, כולנו מבינים כמה חשוב להגיע להסכמה לאומית רחבה, ואני מניח שזה ידרוש ויתורים. זה ידרוש ויתורים מאיתנו, זה ידרוש ויתורים מהם, אבל רק בדרך של בניית משהו שאי אפשר לנצח. זה לא נכון לדבר על הכרעה וניצחון, צריך לבנות משהו ביחד. אני מאוד מקווה שזה יהיה אפשרי. בוא נגיד כמה מילים על משרד החינוך, ואז נחזור לרפורמה. ספר לי על משרד החינוך שקיבלת כאשר נכנסת למשרד. אז אני קיבלתי משרד חינוך במשבר מאוד קשה, בהרבה מאוד בחינות, עם חוסר במורים, עם חוסר יציבות, עם חוסר במבנים, עם בעיות בחינוך המיוחד, עם אלימות. באמת כמעט בכל מקום שאתה מסתכל עליו, יש פה אפקט של אחרי הקורונה, של היום תלמידי התיכון הם תלמידים שהיו בקורונה בכיתות חטיבת הביניים. באמת משבר מאוד משמעותי. אני החלטתי שהדבר הראשון שצריך לעשות זה להביא ליציבות. ואז שואלים אותי, אז רגע, האם יציבות, איך ביטלת את הרפורמה של השרה שאשא ביטון? אני חייב לומר לך שהביטול היה בדיוק מהלך ליציבות, כי המערכת לא הייתה מסוגלת בכלל, גם אם היא רצתה ללכת לכיוון שהיא הובילה, זה היה התנגשות מוחלטת עם השטח, וברכו אותי כולם על המהלך. ואני אומר לך, הדבר המרכזי מבחינתי זה קודם כל יציבות, אחרי זה כמובן הצמיחה, ואני יכול לפרט אם אתה רוצה על הרבה דברים שאנחנו רוצים להוביל, אבל אנחנו צריכים לטפל בחוסר מורים, בחוסר במבנים, בחינוך המיוחד. רפורמת הבגרויות התקלה בהתנגדות עזה של ארגוני המורים, הפגנות, שביתות. אתה רואה קשר בין ההתנגדות לרפורמה במערכת החינוך להתנגדות לרפורמה במערכת המשפט? בוא נעשה סדר, מרוב בלגן שהיה פה במדינה, אז לא... המורים, ארגון המורים, חיבק אותנו על ההחלטה ברפורמה, חושב שזה היה מהלך מצוין. מי שהתנגד זה ההורים וקצת התלמידים, מהסיבה הפשוטה שחזרו הבגרויות. אנחנו אמירה מאוד משמעותית, תראה, אנחנו הרגשנו, ואני אומר לך את זה גם אני, שמקצועות הספר, מה שנקרא, תנ"ך, אזרחות, היסטוריה, ספרות, פשוט נשחקו לחלוטין. אני רואה בהם חשיבות מאוד גדולה כחלק מהעוגן שלנו, מהזהות שלנו, של כל אדם וכל נער. זה חייבים לבנות אותם, ובזה שביטלו בהם את הבגרויות, נהיה בהם שחיקה מטורפת. אז קודם כל לקחנו, אמרנו, מחזירים את הבגרויות. מה שעשינו, כי ברור לנו האומס,
כל בגרות היום היא על חצי מכמות החומר שלמעשה היה בעבר, ולכן אומרים, החזרנו בגרויות, כאילו יש פה עומס גדול, ממש לא, זה מאוד מאוד מצומצם, זה חצי ממה שהיה, אפשרנו לבצע בגרויות גם בכיתה י', מה שהרבה זמן לא היה במערכת, ויותר מזה נתנו גמישות למנהלים להחליט בכל מקצוע מהרביעה האלה, איך הוא הולך לעשות, אם הוא רוצה מתווה בגרות מלאה או מתווה חלקי יחד עם מקצועות המחר, לקחנו מהרפורמה שניסו להטמיע את הדברים הטובים שבה ושילבנו אותם. אני חושב שבסך הכל באמת יש רפורמת בגרויות גמישה מצוינת, אנחנו מקבלים על זה פידבקים מצוינים. ועכשיו השאלה, שאלת השאלות היא כמובן, בהנחה שהממשלה הזאת מסוגלת באמת לייצר רציבות קואליציונית ופרלמנטרית ולשרוד את הארבע שנים הנוספות, האם באמת אפשר לייצר רצף ניהולי במשרד החינוך? כי 3 או 4 שרי חינוך בשלוש שנים זה דבר שלא בריא לאף מערכת. חד משמעית, זה חלק מהמשבר, כולל מנכלים שהתחלפו אפילו יותר משרים, ואני בא לחינוך כשכל מה שנגד עיניי זה חינוך ילדי ישראל. אני מסתכל על החינוך היום מגיל לידה, לא עד 18, אני מסתכל גם על האקדמיה, ובכל חלק מהשרשרת אנחנו מביאים בשורה. אני יכול לומר לך שבתפקידי גם כיור המל"ג, המועצה להשכלה גבוהה, אנחנו מחברים, אתמול עשינו דיון משמעותי במל"ג עם אנשי משרד החינוך, אני לא יודע אם זה היה בעבר, על חיבור של האקדמיה לתיכון. תלמידי התיכון במדינת ישראל ילמדו כבר, אני מקווה בשנת הלימודים הקרובה, אפשרות להשתמש בקורסים אקדמיים ולהכניס את האקדמיה, כולל נקודות קרדיט בלימודים, והמטרה היא באמת לחבר את הדבר הזה, להקטין את הפער. זה מהלך מאוד משמעותי שאני מוביל. והיתרון שהיה בעבר, יתרון מוכר של תלמידים ישראלים על מקביליהם, גם במזרח התיכון וגם במדינות ה-OECD, יתרון שהלך והצטמצם, הלך ונשחק. איך אנחנו משיבים את היתרון הזה שהוא ערך לאומי אסטרטגי למדינת ישראל, של התלמיד הישראלי על המקבילים שלו בעולם? הבעיה המרכזית היום בחינוך זה הפערים. יש לנו שכבה אחת מאוד מצוינת, אתה יודע, זה במידה מסוימת גם בעיה חברתית. ויש לנו שכבה אחרת שלא מצליחה לסגור את הפער, לא בגלל יכולות, בגלל תקציבים, בגלל המיקוד באותה אוכלוסייה. ואני אומר לך, אחד הדברים שאני מוביל עכשיו זה צמצום הפערים. אנחנו מובילים תוכנית של השקעה בכיתות טכנולוגיות שאני מתקדם, לא רק מקצועיות, אלא באמת ברמה של פיזיקה ומחשבים ושיעורים פרטיים ופרטניים בפריפריה, בשביל לקחת ולהרים רמה ולצמצם, להרים את כולם למעלה. זה כיוון אחד שאנחנו מקדמים. כיוון שני, שבעצם משתמש בקורסים הדיגיטליים, לוקחים את המורה שהוא המרצה הכי טוב בארץ, הוא מכין את הקורס, ועכשיו בעצם המורים בכיתות הופכים להיות מעין moderators, ומעבירים חומר בצורה דיגיטלית. אנחנו את כל הדבר הזה מכניסים עכשיו למערכת החינוך, זה ירים את מערכת החינוך ברמה אחת למעלה. בואי נדבר קצת על המחאות מסביב. אתה היית באופן מינימלסן הדבר מוכר, טייס קרב. מחוץ לביתך לפני מספר ימים נעשה מיצג שבעיניי היה בין הזוי לבין מטורף, של טייס שתלוי מהמצנח שלו כמו נטש את המטוס. אני יודע שגם מופעל לך הרבה מאוד לחץ מחברים שלך בעבר. איך אתה עובר את הדברים האלה, וגם איך אתה מתייחס לעובדה שמקרב השורות החיל המפואר הזה מתגלים כה הרבה טייסים שמבקשים לסרב, היה ודעתם הפוליטיים לא תתקבל? תראה, אני חושב שזה אחד המשברים הכי קשים שעברו על המדינה. אם אני ברמה אישית נפגעתי בשביל החברים שלי, כי בוא, זה אנשים מצוינים, הטייסים, באמת, אנשים מלח הארץ שנותנים מעצמם, וזה כואב לי הלב שהם הגיעו למקום שהם מנותקים. אני אומר לך, שטפו את המוח לציבור שלם והם הלכו למקום שאסור ללכת. ואני אומר את זה, זה נזק עצום שנעשה למדינת ישראל. הסרבנות היא לא לגיטימית, נקודה. ומי שלא רוצה, בין אם זה להתנדב, לבוא לשירות מילואים בהתנדבות או מסרב, פשוט שלא ישרת. אני אומר לך את זה הכי פשוט. אנחנו, אין פה תנאים וחוכמות. אני ראיתי יש אמירה, צורך להרחיק אותם, גם אם מדובר בעשרות טייסים, כולל בטייסות מבצעיות חשובות. אפס סובלנות לסרבנות. ראיתי את זה, היה איזה טייס שהופיע באחד הערוצים ואמר, אם יהיה רפורמה משפטית, לא תהיה תקיפה באיראן. למחרת, או אפילו באותו ערב, הייתי, אם לו אני מפקד חיל אוויר, מביא את הטייס הזה ומשאה אותו. נקודה. אפס סבלנות או סובלנות לסרבנות. זה צריך להיות ברור, זה מסר שחייב להיות בצבא. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, ואני אומר לך יותר מזה. הלכנו למהלך הכרחי, וזה גם היה היום בשיחות אצל הנשיא. אמרנו, חברים, אנחנו רואים שמערכת המשפט
על כל גווניה, מי הפרקליטות ומי התנהלות שאנחנו עוד ראינו בהתנתקות, מפלה לחלוטין חצי עם, אתה יודע כבר לפי הרכבים להגיד מה הולך להיות, אתה רואה, כל הדברים האלה מונחים על השולחן, ברור לנו שחייבים לתקן. מי שחושב שבשביל שופט שמרן אחד או שניים צריך לקרוע את מדינת ישראל ולייצר סרבנות בצבא, אני חושב שהוא עשה נזק עצום למדינה. איך אתה רואה את המשמר הלאומי של השר לביטחון לאומי, שבימים האחרונים עלה לכותרות והפך להיות אולי הנמסיס התורן או האובססיה התורנית של חברינו בצד שמאל? הטענה היא שהמשמר הזה יהפוך להיות מיליציות חמושות תחת פיקודו של השר בן גביר, שישמשו לפזר מפגינים ואולי גם לפעולות אחרות. מה אתה יכול לומר למי שחושש? זה רמות, כמות הפייק והשקרים זה פשוט בלתי נתפס. בוא נעשה סדר, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה. אני כחבר אופוזיציה העברתי בקריאה טרומית הצעת חוק למשמר לאומי. ממשלת לפיד בנט תמכה במשמר לאומי. כולנו מבינים אחרי שומר חומות שהאירוע של בוא נקרא לזה אלימות לאומנית בהיקפים גדולים, למשטרה אין יכולת לתת לזה מענה. בוודאי שאתה תחת אירוע של מתקפה חיצונית כלשהי. ולזה חייבים לתת מענה, והמענה הזה זה משמר לאומי נקודה. האם המשטרה מסוגלת לעשות את זה, שהמשטרה באופן טבעי עוסקת בפשיעה, בעבודה שוטפת, פה יש ממש נושא של מיעוט מאוד מאוד לאומני, מיעוט אבל המספרים שלו גדולים, שחייבים לתת לו מענה. הקטגורים טוענים שההכפפה שלו לשר בן גביר היא שורש הבעיה. קודם כל, הנושא הזה לא הוחלט. הרי מה הוחלט בממשלה? הוחלט שחייבים להקים משמר לאומי, והוחלט שתוקם ועדה שבה ישמעו את המפכ"ל ואת המוסד ואת שבק ואת מלל, וכל הגורמים הרלוונטיים יתכללו ויביאו המלצות לממשלה מה מבנה הראוי. אני אגיד לך את השיקולים שעמדו לנגד עינינו. מצד אחד אתה יכול להגיד שאזור של מג"ב זה אזור שדומה לדבר הזה, ויכול להיות ששם יש מתווה. ומצד שני, יש פה אמירה מאוד ברורה שאומרת, אתה צריך לטפל פה לא בפשיעה רגילה של אנשים, זה לא אזרח מול אזרח, יש פה איזו עבירה פלילית כזו או אחרת. יש פה אירוע לאומני שתופס אותנו בנקודת משבר, בהיקפים משמעותיים בערים מעורבות או בכבישים בדרום או כאלה. לדבר הזה צריך תשובה דדיקייטד, והיא שונה מהפעילות השוטפת של המשטרה. ולכן לא בהכרח זה נכון שזה יהיה במגב, לא בהכרח נכון שזה יהיה במשטרה, ולא בהכרח נכון שזה יהיה גוף נפרד. הדברים האלה יישקלו, יובאו להחלטת ממשלה ויקבעו בהתאם. בוא נגיד כמה מילים על הפיתורים של השר גלנט, שהצליחו להצית גל מחאה חסר תקדים, ערערו גם את הממשלה, בסופו של דבר הביאו את ראש הממשלה גם לעצור את החקיקה בדיעבד. אפשר לומר שזו הייתה טעות? תראה, בסוף צריך להבין שמערכת יחסים בין ראש הממשלה לשר מבוססת מאוד מאוד על אמון. ומה שקרה באותה התנהלות של השר גלנט מול ראש הממשלה, ראש הממשלה איבד את האמון בשר, זה די ברור, מפה התחיל האירוע. עכשיו, שואלים מה קדימה ולאן זה הולך, זה מאוד מאוד תלוי האם הם יצליחו להסדיר את מערכת היחסים ביניהם בחזרה, כן או לא. אם הם ישקמו את מערכת היחסים, יכול להיות שימשיך. אם לא, גלנט לא יכול להמשיך כשר בממשלה, וזה ברור לי. ההחלטה, וזה אני רוצה לומר בצורה הכי ברורה, היא לגמרי בידיים של ראש הממשלה. הוא צריך שיהיה לו אמון בשר הביטחון. אם הדבר הזה לא קיים, הוא צריך לפעול בהתאם. שלושה החודשים הראשונים של הממשלה היו לא המוצלחים ביותר. גם הכניסה להרכב הקואליציה הרכבת הקואליציה לקחה זמן רב מדי. שלושה חודשים התאפיינו במחאות, באי-יציבות. איך אנחנו יוצאים מתקופת החגים ומבטיחים שהממשלה הזאת תצא לפרק חדש? כי נדמה שגם ניהול הרפורמה, גם ניהול הביטחון הלאומי, גם ניהול המשבר ביוקר המחיה לא התנהלו כפי המצופה. איך אנחנו מבטיחים לציבור שאחרי יום העצמאות אנחנו נצא לדרך חדשה? קודם כל, אין מה לומר שיש צדק בדבריך. אנחנו בוודאי את כל תקופת מה שנקרא הסכמים והמסע ומתן הקואליציוני הייתה צריכה להיות אחרת, הרבה יותר קצרה, יותר פשוטה, ונגררנו מכל מיני סיבות לאירוע שהיה לא טוב. בסוף הקמנו את הממשלה, ואני חייב לומר לך שהממשלה הזו עושה ותעשה הרבה דברים טובים. אנחנו היינו מאוד מאוד עסוקים בבניית תקציב, זה כל ממשלה בתחילת הדרך נכנסת לאירוע הזה. אני מאוד מקווה שהאירוע הזה קודם כל יהיה תקציב מצוין. עשינו בו כבר, יש שינויים ותיקנו לא מעט דברים שהיו בעבר. אנחנו נביא בשורה, נסיים עם זה, ואתה תראה שהדברים מתייצבים, מטפלים ביוקר המחיה. אנחנו הולכים לתת גם פתרונות לזוגות צעירים, לנושא של לדעת שלוש. הדברים האלה קורים. השאלה היא, האם לא שמנו יותר מדי ביצים בסל של הרפורמה?
ואם ההחלטה להפוך אותה לכבדת משקל שכזאת היא לא מסכנת בסופו של דבר את את הממשלה ואת הקואליציה. אנחנו צריכים לזכור דבר אחד, אנחנו פה לארבע שנים, אולי קצת פחות כעבר קצת זמן, ארבע שנים שבהם אנחנו צריכים לנהל מדיניות ימין, לעשות את הדברים שנשלחנו על ידי הציבור, לא הכל בזבנג וגמרנו ולא הכל מהיום למחר. בעניין של המהירות והקצב אפשר להתווכח, אני גם יכול לומר לך שאנחנו נחושים להביא שינוי במערכת המשפט, זה הכרחי, נשלחנו לעשות את זה. הקצב גם ואיך... ברקע הדברים שראינו ביום שני שעבר, שבו המדינה הזאת הושבטה, שדה התעופה הושבט, בתי חולים הושבטו, מערכת החינוך הושבטה, מערכות אזרחיות אחרות הושבטו. ראינו שהצד השני לא מוכן שהרפורמה הזאת תעבור. האם הממשלה ערוכה להתמודד עם תסריט שבו המחאות בעוצמה הזאת וברמת השיתוק הידות שמאיימת על המדינה תימשכנה? תראה, ראש הממשלה דיבר על משפט שלמה. חייב לומר לך שגם אני הרגשתי כמור. אני מאמין שהצדק בידינו. אני מאמין שהדבר הזה הכרחי, נשלחנו לעשות את זה, ואנחנו רואים איך זה קורה את העם. ולקח החלטה שיש לה מחיר מאוד כבד, שכל אחד מאיתנו מרגיש אותו בעצמו. מצד שני, אולי גם לקראת הפסח והחגים הורידה מאוד את הלהבות, ואני מקווה שאולי ייצר פה הזדמנות באמת להסכמה לאומית רחבה. אם היינו יכולים להיות במקום הזה, אני חושב שזה הדבר הכי נכון. היה והמסע ומתן בבית הנשיא לא יעלה יפה. מה עושים? אנחנו נשלחנו להוביל דרך, אנחנו נוביל אותה, אנחנו צריכים לעשות את זה בשום שכל, צריך לעשות את זה עם רגישות, ולזכור עוד פעם, אנחנו לא חייבים להביא את הכל ביום אחד, ויש לנו פה ארבע שנים להוביל את הדברים, צריך לעשות את זה נכון וחכם, ואני מאמין שהממשלה הזו תסיים את ימיה עם הרבה מאוד הישגים. בואו נדבר על איראן ועל אפשרות שאנחנו קוראים בכלי תקשורת זרים, וגם בישראל הערכות רבות שישראל מתקרבת לשעת השין ולשעה שבה אולי אלינו יהיה לפעול באיראן. עד כמה הממשלה הזאת מגויסת לנושא האיראני, ועד כמה פעולה באיראן היא בקלפים? אני כמובן לא הולך להתחיל לדבר פה על פעולות ומה נכון או לא נכון ברמה הטקטית מבצעית כזו או אחרת. אני יכול לומר לך דבר אחד, עם כל כמה שנראה שעסוקים פה בעניינים פנימיים ובהחלט יש הרבה קשב לעניינים הפנימיים, אני אומר לך לגבי ראש הממשלה בנימין נתניהו, הדבר המרכזי שהוא עוסק בו מאז כניסתו לתפקיד זה התמודדות עם האתגר האיראני, כולל כל הנסיעות שהיו לאחרונה שאני יודע שהוא שקל לבטל אבל החליט לנסוע בגלל הפגישות האסטרטגיות החשובות שהיו בנושא הזה, ולכן חד משמעית פוקוס מרכזי של ראש הממשלה כפי שהיה תמיד בהבנה של האיום האיראני והדרכים לעצור אותו. כששר הביטחון גלנט הוא השר שאתה מניח שילווה את המהלך הזה? אם הם יבנו את האמון ביניהם, מה שנפגע, אז בהחלט כן. אם לא, אני לא רואה אותו ממשיך בתפקידו, וזה בדיוק חלק מהנקודה. אנחנו באירוע חיצוני מאוד, בוא נגיד, מאתגר. לא יכול להיות מצב ששר הביטחון לא זוכה לאמונו של ראש הממשלה, ואת הדבר הזה הם צריכים לראות אם הם מצליחים ממש לייצר. ממש לסיום, אנחנו מנסים לסיים כל רעיון בוועידה הזאת, במספר מילים של פיוס ומספר מילים חיוביות על הצד שכנגד. אז אני מבקש ממך לבחור פוליטיקאי או איש מהמחנה השני, ולומר כמה מילים יפות עליו לשם ובשם הפיוס. טוב, כך משהו שקל לי, כי ישבתי איתו היום עם חילי טרופר בבית הנשיא. אני מאמין בכנות דבריו, אני חושב שהוא בהחלט מחפש להגיע להסכמה. הוא אמר גם משהו חשוב שאני מאוד מזדהה איתו, הוא אומר שהוא לא מחפש הכרעה מול הצד השני, הוא אומר צריכה לעבור רפורמה, ואני מבין את הכאב שלכם, ואנחנו צריכים לדעת שדברים קורים, ואני חושב שבמידה מסוימת גם אנחנו צריכים להבין שיש קצת כנראה פחות מחציים, אבל הם האחים שלנו, ואנחנו צריכים לדעת להיות מסוגלים להבין את החשש שלהם, ולשקף להם שהוא לא יקרה, ולדאוג שיהיה הרגשה יותר נעימה בעם ישראל, בטח לקראת החגים, וזו הזדמנות להגיד חג שמח לכל הצופים. חג שמח, שר החינוך יואב קיש. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה.